ברשות כבוד מענן ורבנן הרבנים הגאונים המלמדים המנהלים המפקחים והמורות היקרות והמנהלות והמפקחות קודם כל אני רוצה לשלוח תנחומים לכבוד הרב יהושע בן פורת על הסתלקותו של בנו אליאסף השם ייקום דמו יהי רצון שינוחמו מן השמיים ולא יוסיפו לדאבה עוד. עת צרה היא ליעקב. עכשיו המחשבה של כל אחד ואחד מאיתנו צריכה להיות מה אני עושה למען כלל ישראל. היום בבוקר דיברתי עם בני גנץ שהוא נמצא בקבינט המלחמתי והוא אמר לי כבוד הרב אני מבקש שתתפללו עלינו תמשיכו בכל כוחכם להתפלל אנחנו זקוקים לתפילות שלכם אני עצמי מקפיד כל בוקר להתפלל ואני מבקש שכולכם תתפללו אנחנו צריכים לדעת שעל כתפינו מוטלת אחריות גדולה מאוד אנחנו לא הלוחמים בשדה הקרב אבל ההגנה שלנו על כלל ישראל בגלל תינוקות של בית רבן היא דבר חשוב מאוד. בסליחות יש קטע שאנחנו אומרים עשה למען אברהם יצחק ויעקב עשה למען משה ואהרון עשה למען יוסף דוד ושלמה רשימה ארוכה בסוף בסוף עשה למען תינוקות של בית רבן שלא חטאו שמעתי מאבי מורי זכר צדיק וקדוש לברכה שהסביר למה מתחילים עם אברהם יצחק ויעקב ועם כל הגדולים ומסיימים עם תינוקות של בית רבן והוא אמר כך כשנלחמים במלחמה מתחילים קודם כל עם נשק קל מתחילים עם נשק קל ואחר כך זה עולה מדרגה ועולה מדרגה עד שזה מגיע לשיא החזק ביותר מוצאים את הנשק הכבד ביותר גם פה אנחנו צריכים לדעת אברהם יצחק ויעקב קדושי עליון האבות הקדושים לעומת תינוקות של בית רבן זה נשק קל תינוקות של בית רבן שלא חטאו שלא, חטאו, שלא עשו שום עוון שהם קדושים וטהורים המעלה שלהם גדולה אפילו יותר מהאבות הקדושים. כשמשה רבנו עלה לקבל את התורה, באו מלאכי השרת כנגדו, ואז אמר לו הקדוש ברוך הוא: השב להם תשובה. משה רבנו אמר מתחילה: "מתיירא אני שמא ישרפוני בהבל שבפיהם". אמר לו הקדוש ברוך הוא: "אחוז בכיסא כבודי ואחזר להם תשובה. מה זה אחוז בכיסא כבודי? אחוז בכיסא כבודי כי גדולה תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד. זאת אומרת כך, מלאכי השרת באו בטענה אנחנו לא עושים עוונות, לכן אנחנו רוצים את התורה בשבילנו. אז אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה אחוז בכיסא כבודי גדולה תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד עכשיו הטענה של מלאכי השרת שהם לא עשו עוונות זאת אומרת כל המשוואה גם הצדיקים ביותר בעם ישראל אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא עדיין מלאכי השרת מעולם לא חטאו תינוקות של בית רבן הם כדוגמת מלאכי השרת שהם לא חטאו ולכן חובה קדושה על כולנו מלבד הדבר כמובן שזה לא פשוט שהילדים מסתובבים היום שהם נמצאים בבית ואין להם תורה והם לא לומדים תורה ביטול תורה הגדול שאנחנו מצווים לעשות כל האמצעים הכשרים כדי שאפשר יהיה שהם ימשיכו ללמוד לכל הפחות חלק מהזמן בעזרת השם נקווה שנמצא כל מיני דרכים כדי שהלימודים יימשכו בכל המקומות. אבל מצד שני אנחנו צריכים לדעת את החשיבות. לא רק שלא יהיה ביטול תורה, גם עצם התפילה שלהם, הלימוד תורה שלהם, אבל שאין בו חטא. הם קדושים וטוהרים, הילדים שלנו, הבנים והבנות הקטנים באופן מיוחד. ולכן לעשות כל מה שאפשר מצד אחד שלא יהיה ביטול תורה גדול שהם יוכלו להמשיך לשבת וללמוד ומצד שני התפילות שלהם התפילות של תינוקות של בית רבן אין ארוך עליהן ולכן שישבו מעבר לזמן שיוכלו לשבת וללמוד עם התלמידים והתלמידות שיאמרו איתם פרקי תהילים שיתפללו איתם אני רוצה לציין השבוע יהיה יום השנה העשירי להסתלקותו של אבי מורי זכר צדיק וקדוש לברכה. בכל שנה אנשים עולים לקבר השנה לא נוכל לעלות לקבר זה מסוכן זה מקום פתוח ולפי פיקוד העורף זה מסוכן אבל מצד שני אנחנו צריכים לנצל את הדבר שזה השבוע אבי מורי היה אוהב ישראל הוא אהב כל יהודי בכל ליבו ונפשו כשהביאו לפניו ילדה יתומה הוא היה בוכה הביאו לפניו כל מיני סיפורים של אסונות שקרו בעם ישראל ליבו היה נשבר הוא היה בוכה עכשיו שקרה אסון כזה נורא אין לי שום ספק שאם אנחנו נבקש ממנו הוא אוהב ישראל אמיתי, הוא התפלל בשמיים בעד כלל ישראל. ולכן לנצל את זה שתינוקות של בית רבן ביום רביעי הבא עלינו לטובה, ג' מלחשוון, שזה יום הסתלקותו של אבי מורי, קודם כל בכל מקום ומקום לדאוג שידליקו נר לעילוי נשמתו. ודבר שני, להתפלל וללמוד תורה לעילוי נשמתו. זה מגיע לו, הוא יסד את רשת החינוך, הוא דאג לכל הדברים הללו להתפלל לעילוי נשמתו ובנוסף על כך לבקש ממנו אבא, אבא של כולם, אתה אבא של כלל ישראל אתה אוהב את כלל ישראל כמו שאבא אוהב את הבנים שלו כרחם אב על בנים תעמוד לפני כיסא הכבוד ותתפלל בעד עם ישראל בבקשה כשכולם ידליקו נר ויתפללו באותו היום אני נותן עצה כתוב בספרים הקדושים לומר מזמור יושב בסתר עליון שלוש פעמים המזמור הזה כי אתה השם מחסי הוא מזמור שיש בו הרבה הרבה הצלה וישועה מכל האויבים מכל מה שמסביב לכן לומר שלוש פעמים מזמור יושב בסתר, לומר עוד הרבה פרקי תהילים, להתפלל לפני הקדוש ברוך הוא ואנחנו מקווים שהקדוש ברוך הוא יאמר די לצרותינו אנחנו מתפללים עכשיו שכל אלו שנמצאים במערכות המלחמה שהקדוש ברוך הוא ישמור עליהם מכל צרה וצוקה שיחזרו כולם לביתם בריאים ושלמים אנחנו מתפללים על כל השבויים האומללים שנמצאים בידי הנאצים, הנאצים הפלסטינים האלו שהם אנשים אכזרים נורא ואיום שהקדוש ברוך הוא נתן אותנו לצערנו בידיהם אז לכן אנחנו צריכים להתפלל עליהם מכל הלב כל אחד ואחד מאיתנו שירגיש כאילו שבני משפחתו נמצאים שם כל ישראל אחים בנים אתם להשם אלוקיכם כולם בנים של הקדוש ברוך הוא ולהתפלל ולהתחנן לפני הקדוש ברוך הוא על כל השבויים ועל כל הפצועים שהקדוש ברוך הוא ירפא אותם רפואה שלמה ועל כלל עם ישראל היושב בארץ ישראל שהקדוש ברוך הוא ישמור עלינו מכל צרה וצוקה רבותיי המנהלים המלמדים המפקחים וכן הנשים היקרות המפקחות המנהלות והמורות על כתפיכם מוטל משימה גדולה וקדושה אתם אחראים על כל תינוקות של בית רבן אתם יכולים לשנות את כל המערכה בזכות תינוקות של בית רבן אז כאיש אחד בלב אחד נתפלל בעד כלל ישראל ונזכה לישועה גדולה ולביאת משיח צדקנו בקרוב אמן כן יהי רצון